ביקשת בקשה, אני רואה, יש לך חיוך מתחת לשפם, אתה זומן. ביקשת בקשה. אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, מה זה מזכיר לכם? השתגעתם? נפלתם על הראש? כמה אתם מתעסקים בקורונה? דרך אגב, פעם בחודש הם עושים ישיבת קורונה. מה עשיתם למען הקורונה? כלום. אתם הורסים את חייהם של מיליוני אזרחי מדינת ישראל, הורגים אותם מבפנים. מה אני צריך לעשות? מר בנט, אתה לא עושה כלום. שום דבר. כלום ושום דבר. אתה משותק, אתה מפוחד. ככל שאתה עולה לכאן יותר, אזרחי מדינת ישראל מפחדים יותר. אני מציע לך לא לדבר יותר. אתה יודע, אתה מזכיר לי את הבדיחה, חבר הכנסת כץ, על איזה רועה שיצא עם הכבשים שלו למרעה, רואה מרחוק איזה ג'יפ, מגיע אליו ג'יפ ירוק, יוצא פקח, אומר לו, סלח לי אדוני, של מי העדר? אומר לו, שלי. אומר לו, תגיד, מה אוכלות הכבשים? אומר להם, הם אוכלות קצת עשבים, קצת עצים. אומר לו, תגיד, אתה לא יודע, אני פקח מרשות שמורות הטבע. אתה לא יודע שזה אסור? כל הפרחים האלה זה צמחים מוגנים. נותן לו קנס 5,000 שקל. טוב, למחרת חוזר שוב פעם, מתעוררים בבוקר, צריכים לתת לכבשים פרנסה. שוב פעם יוצאים, מעלה אותם קצת יותר בגובה בהר. רואה מרחוק איזה ג'יפ אדום הפעם. מגיע אליו הג'יפ, יוצא פקח, שואל אותו, תגיד, של מי הכבשים האלה? אומר לו, שלי. אומר לו, מה הם אוכלות? אומר לו, קצת נחשים, קצת עכברים, קצת פרפרים. אומר לו, אתה לא, אני, מתנו לחיות לחיות. אתה לא יודע שכל אלה חיות מוגנות? אומר לו, לא, נותן לו קנס, 5,000 שקל, חוזר הביתה מבואס, למחרת שוב פעם, קמים בבוקר, צריכים לתת לעדר לאכול. עולים על קצה ההר, הוא רואה מרחוק איזה ג'יפ צהוב מגיע אליו, יוצא פקח, אומר לו, של מי הכבשים? אומר לו, שלי. אומר לו, מה הם אוכלות? אומר לו, אני אגיד לך את האמת, כל בוקר אני נותן להם 20 שקל וכל אחד הולך לאכול איפה שהוא רוצה. נפתלי בנט, מה שעשית בקורונה, חילקת כמה בדיקות חד פעמיות לאזרחי מדינת ישראל והילדים, ושכל אחד יעשה מה שהוא מבין. שימו מסכות, ישבו בבית, תטפלו בעצמכם, מה שנקרא, בקורונה, בגלל שאני, נפתלי בנט, לא יודע לעשות שום דבר. אני לא יודע באמת לעזור לכם. אני רק סתם דיברתי, אז לכן אני עושה רעשים. רעשים, מחלקים פה, עושים בדיקות שם, הכל כלאם פאדי, הכל קשקושים. אבל כשאנחנו היינו בממשלה, גם אתה וגם לפיד, כל שבוע, אני הייתי השר המקשר, שמעתי את ההבלים שלכם מבוקר עד לילה. אתם ממציאים שצריך סגרים, מישהו דיבר על סגר? אתה ממציא שנתת את הבוסטר בכלל, אתה יודע בכלל אם לתת בוסטר או לא, ואם הבוסטר היה הורג אנשים, היית נותן אותו? הרי זה מערכת הבריאות, בדקה, ראתה שהנוגדנים יורדים, החליטה לתת עוד זריקה. דרך אגב, הזריקות, מי שרכש אותם ומי שרכש את כל החיסונים, זה ראש הממשלה נתניהו. אז אתם כולכם חבורת, באמת, אני לא יודע איך להגדיר אתכם אפילו. אני מציע לך, נפתלי בנט, תן לאזרחי מדינת ישראל פחות דאגות, תסתום את הפה. תודה רבה, חבר הכנסת דוד אמסלם.